טוב לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון על הערוץ, כאן סיגלית רוגוזה. היום השני לפברואר ועוד ולוג שבועי יוצא לדרך. היום הייתה לי פגישה מדהימה ואני כמובן אמשיך אתכם לקחת איתי גם שבוע הבא, למרות שהיום יום חמישי, כי יהיו דברים כיפים. ובינתיים אני אראה לכם מה לבשתי. היום מגילים עליי ושרשרת מאי-ביי, טבעת ממיכל נגרין, כולל הלק הזה שהוא של OPI. יש פה עוד טבעת של מגנוליה ושעון של מיכל נגרין. השיער שלי היום פזור ואני ממש אהבתי מה שיצא. היום עליי צללית מביוטיקר, מסקרה מביוטיקר, שפתון מלייב, השפתון האהוב עליי. והיום עליי שריג, שנייה שאני אראה לכם. זה שריג, כאילו זה שריג מתחת ומעל זה כאילו שתי שכבות שזה בא ביחד. זה כאילו חצר, זה סוג של עליונית שזה מעצבת, ממש ממש מקסים. מגפיים עליי משרדונה, שאני אוסיף לכם תמונות כי זה המגפיים האהובים עליי. אני בטוחה שכל מי שעוקב את החג כבר מכירה את כל המגפיים שלי משרדונה. זה בגדול. אני כרגע באוטו, עוד יום חדש מתחיל לדרך, ומבחינתכם זה עוד ולוג שבועי שופע כל טוב. אז נתראה בהמשך. אז הנה המשך היום שלי. אז אנחנו עדיין בשני לפברואר ועשיתי כמה דברים טכניים אחרי פגישה מהממת שהייתה לי בבוקר, ועכשיו אני בצילומים. אני מצלמת לכם כמה טיפים מגניבים שממש ממש הרגשתי צורך לצלם אותם דווקא עכשיו, כי חורף ויש מלא מלא דברים שאני פוגשת ככה בשגרה שמעניין נשים או להפך מפריע לנשים, וככה אמרתי שאני רוצה להעביר את המסר הזה ממש כשהוא טרי וכשהוא רלוונטי. אז זה בדיוק מה שאני עושה עכשיו. גם הסיבה שאתם רואים אותי בצורה יחסית נורמלית, כי אתם עומדים על חצובה, ובגלל שאני כן רוצה לקחת אתכם איתי למקומות ולדברים שאני עושה, אז אתם לפעמים רועדים קצת בזמן האחרון, כי המקל סלפי שלי נשבר ועדיין לא הזמנתי לאחד חדש, ולכן אתם מוחזקים אצלי ביד, כי אני לא אסחב כל יום עם חצובה גדולה ומאוד מאוד טובה. אבל כרגע אתם רואים אותי בזווית מאוד מאוד טובה ובלוקיישן טוב, ואם אתם תוהים למה זה לא כל הזמן ככה, זאת הסיבה. כי א' כל זה מרחק שאני חושבת שאין לאף מקל סלפי, ודבר שני זה בגלל שאתם עובדים על חצובה מאוד איכותית. אז זה המשך היום שלי. אני כבר האמת מאוד מאוד מרוצה מהיום, הוא יצא מאוד מאוד פרודוקטיבי, עשיתי המון דברים, ואני כבר חושבת שאנחנו נתראה ביום ראשון, כי בדרך כלל בשישי אין כל כך הרבה חדש, ובשבת אני לא מצלמת. אז אני כמעט בטוחה שאנחנו נפגש כבר שבוע הבא. בגדול שבוע הבא יש כמה דברים באמת מאוד, אני אגיד, מעניינים. אני מקווה שהם יצאו לפועל. מקסימום יהיה ולוג יותר קצר, או שיהיו דברים אחרים מעניינים, או שהכל יצא לפועל. בינתיים אני אומר לכם המשך שבוע טוב, בעצם סוף שבוע טוב ושבת שלום. מה שכן, אני לא עושה לכם עכשיו מה שנקרא The Look of the Day, מה אני לובשת, מהסיבה הפשוטה שזה הלוק המהמם שלי של הבוקר, שגם איתו אני מצטלמת כי הוא יצא מהמם, ואמרתי אני אנסל אותו לצילומים קצת. אז מי שפספס תחזרו לתחילת הסרטון, שם אפשר למצוא בקלות את הלוק שלי. וזהו, אני מניחה שאתם תראו ממש עוד כמה דקות את תחילת השבוע הבא שלי. אז ביי בינתיים. היי לכולם ושבוע טוב. אז כן, התחיל לו שבוע חדש. אתם בעצם רואים את המשך הוולוג. היום יום ראשון, 5 לפברואר, כן. וכן, אין היום שום דבר מיוחד. הייתי בכמה סידורים בבוקר ועכשיו אני בבית. היום בינתיים יום די שגרתי. אני מקווה שבימים הקרובים, כאילו אני בונה על זה שבימים הקרובים יהיו דברים קצת יותר אקשנים. וכן, בינתיים אין לי עדיין מקל סלפי, אתם עדיין מה שנקרא, אני מחזיקה אתכם. כן, אני מתכננת מלא דברים מגניבים, וכרגיל כל יום שני ולוג חדש בערוץ, וכל יום חמישי טיפ סטיילינג מקצועי בערוץ. אז אנחנו נתראה בהמשך השבוע. טוב, עוד יום יוצא לדרך. היום ביום שני, 6 בפברואר, ואני בסידורים. מקווה שהם דברים מעניינים להמשך היום. אז בינתיים יום טוב לכולם. והיום יום שלישי, 7 לפברואר.
והיום, ככל יום שלישי, בעצם אני בחופש, אני לא עובדת, והיום יצאתי לשופינג, אז אני רציתי לעשות איתכם היום סוג של הול קצרצר תוך כדי הוולוג השבועי, ולהראות לכם מה קניתי השבוע. קודם כל התחדשתי באצטון חדש, אצטון רגיל לכל דבר, שבעצם שלי כבר כמעט נגמר, בקבוק בערך מספיק לי לחצי שנה. בנוסף, בתקופה האחרונה השיער שלי קצת נושר מדי פעם, ולכן קניתי כמה דברים לחיזוק השיער. אני כרגע מציגה דברים גם חדשים שאני עוד לא מכירה, אז למשל הציטון הזה הוא מצוין, כי הוא לא חדש, אני קונה אותו כל הזמן, אבל חלק מהמוצרים אני אגיד שבעצם הם עדיין חדשים, אז זה לא שאני ממליצה עליהם, אני פשוט עושה סוג של הול, שאני מציגה מה בעצם קניתי. אז קניתי את חברת פנטן, שפשוט ראיתי מלא פרסומות של האחרונה, וכנראה באמת פרסומות טובות, אני רוצה לנסות, זה מסכת שיער ב-17.90, וזה סוג של שמן, גם של פנטן, שזה גם עלה 17.90, למרות שלא שום במחיר אחר, זה היה בהנחה. זה מוצרים שאני לא מכירה, זה אני רוצה לבדוק. קניתי גם חברת אוזי, שמומליצים עליה המון, קניתי את כל הסדרה, שזה כולל מסכה, אני חושבת מסכה, כן, מסכה, מרכך ושמפו. שזה ריח טוב. היו שם כמה, היה לשיער דק, היה לשיער צבוע, היה לשיער משהו כזה, אבל כאילו, אני לקחתי פשוט, זה כזה לונג, הסדרה של לונג, כי פשוט יש שיער ארוך, זה השמפו וזה המרכך. כן. לקחתי כל השיער, זה גם אני לא מכירה, אני אנסה, וכמובן אני אספר לכם באמת חוויות שלי בדיעבד. התחדשתי בקרם פנים שלי של קארליין, שזה הקרם שעולה 50 שקלים, וזה קרם שאני קונה אותו כל הזמן, וזה קרם שעוזר לי. כמובן מיותר לציין שקרם באמת צריך לבדוק שהוא מתאים לכם, לאור הפנים שלכם. או שגם לכם, גם דברים אני מניחה, יש להם יורד בפנים. אני התחדשתי במשהו שממש לאחרונה פשוט רציתי את זה, וזה מסקרות צבעוניות. אז קניתי שתי מסקרות צבעוניות, אחת כחולה, שנייה חומה, אין לי מושג מה. זה בלו, זה בראון, רציתי גם ירוקה, אבל לא היה, אז כאילו, זה כזה. אתם תראו את זה עליי, אני אעשה עם זה אולי איזשהו לוק או משהו, ואני גם אשתף אתכם. אני כן רוצה להתחיל לעשות קצת בערוץ שלי יותר לוקים לנשים צעירות יותר, כי אני מרגישה שהרבה פעמים קצת חסר, אבל לנשים באמת צעירות, כאילו אני בת 22, ואולי זה גם יכול, אני מניחה שזה גם יוכל לעבוד אפילו לנערות, אז כי אני לא מישהי שתשים 300 שכבות, כיפור, וכאילו, זה בהחלט יכול לעבוד לנערות. זה אגב מסקרות שגם לא בדקתי, אני לא חושבת שהם יעשו משהו אובי או משהו, אלא זה פשוט יעשה צבע, זה נראה לי מאוד נחמד. אז יש שפתונים שממש קרצו לי, שזה מאט ליקוויד, קניתי בשלושה גוונים, גוון 05, ניוד פלאש, שזה ניוד מהמם, בגוון 40, שזה ברי בוסט, זה ממש נראה כמו ברי, כאילו, דובדבן, וגוון 15, שזה אלקטריק פינק, בדקתי לראות שאני רואה כתוב את זה נכון, הנה, זה הצבע, גם את זה תראו עליי, אני כנראה אעשה מזה לוקים. אני מנסה מייקאפ חדש, שהוא נראה לי מאוד עדין, שהוא סופר סטי. אני בדרך כלל לא שמה מייקאפים בגלל שבאמת הרבה פעמים אני לא רוצה כיסוי, לא מרגישה צורך. החלטתי לראות אותו, כי הרבה פעמים לתמידים כל מיני פיצונים או דברים כאלה, החלטתי לנסות אותו, אז אני אשתף אתכם. קניתי גם פודרות, אני מניחה שיש פה גם שימר, זה מסקלפט, מספר 02, אני מניחה שזה הכי בהיר שיש, וזה של חברת המייקאפ של סופרסטי, זה הלייט ביש, כאילו, גם הכי בהיר. אז זה בגדול מה שקניתי, זה בערך הדברים שבאמת הייתי צריכה, אז לא התפרעתי. כן, כמו שאתם רואים, השבוע קצת יותר מעניין, אני ככה צילמתי בנקודות אתמול ושלשום. מה שקרה, אגב, המוצרים, אני שוב חוזרת ואומרת, המוצרים שאני מכירה ויכולה להמליץ, והכל קנו, כן? זה הצטון והקרם פנים, מסקרות שפתונים ומוצרי שיער, פודרות ומייקאפ,
זה כאילו רק משתפת, אני אעשה על זה סקירה וחוות דעת. כמו שאתם יודעים, אני לא קונה טונות של מוצרים, בגלל זה נגיד בנובמבר או תחילת דצמבר עלה מומלצי מאכזבי סתיו 2016, ככה שאני מניחה שבסביבות פורים פלוס מינוס יהיה מומלצי מאכזבי חורף 2016, כי אני כן רוצה גם את הנגלה של היום לנסות ולהכניס למומלצי מאכזבי חורף. כולל שכל הדברים וניסיתי תכלס המון דברים בחורף הזה, ויהיו דברים שגם אני אמליץ שוב מהסתיו, ויהיו דברים שאני ככה דעתי השתנתה מה שנקרא וכולי. בנוסף עליי זה הגילים ישנות בנות איזה 10 שנה, הנה זה כזה, זה עבודת יד, זה קנינו את זה בצפון כשאני בחופשה. שרשרת מאוד נחמדה שקניתי בים המלח, מי שצפה בסרטון של הול קניות מים המלח לפני חודשיים, אז כן, קניתי את זה שם. זה אגב שונה ממש לאחרונה, ממש השבוע בעצם העליתי סוף סוף את הוולוג של ים המלח, כאילו עבדתי עליו, הוספתי לו דברים באמת שיהיה ככה יותר באווירת חופשה, שאני בעצמי אהנה אתם יודעים, מהוולוג. והעליתי אותו סוף סוף, אז כן, הוא קצת בדיליי, אבל לפני איזה חודשיים עלה הול פשוט מה שקניתי בים המלח, וזה אחד הדברים, זה עם צדפים. אפשר לראות, הנה זה צדפים, משהו מגניב שקניתי ב3 גוונים, אז כאילו זה כן מופיע בהול. אני לא זוכרת מה הצבע השלישי, אתם מבינים? אני הולכת לראות את הסרטון שלי, יש לי הרבה תכשיטים ואני אבדוק שם מה הצבע השלישי. עליי לק ירוק, כן, חזרתי לאובססיית ירוק השבוע, של OPI, ואם אתם שואלים מה זה, אז זה שטיח של פילאטיס, ואני לא הכי עושה כל יום פילאטיס, אבל הוא כן פה להזכיר לי לפחות לעשות את 7 דקות שלי. וואו, אני מרגישה שאני עושה פה פרסום בחברת סופר פארם גם לזה, אבל כן חשוב לי שתדעו שכאילו זה לא ממומן או משהו, אבל בהחלט אני עושה כל יום 7 דקות, שזה של מועדון, של כושר, משהו דברים מקדימים. מי שרוצה פרטים אני בכיף כאילו אספר גם על זה. וואו, עכשיו יש לי רעיון לסרטון על שגרת כושר שלי, נראה לי צריכה לעשות גם קצת שגרת טיפוח. אם אתם רוצים דברים כאלה או דומים ואחרים, אז תכתבו לי למטה. מה עוד היה? אז היום לנגד הרגלנו לא הלכנו לסופר, למרות שכל יום שלישי אנחנו יוצאים לסופר, כזה יום השפע. זה בהחלט יום שלישי כזה, אתם יודעים, פעמיים כי טוב, יום השפע. ומחר אנחנו הולכים לסופר, אני לא חושבת שמחר יהיה משהו מעניין, אבל אני מניחה 99.9, בעזרת השם שאנחנו נתראה בהמשך, אתם תראו את זה ממש כמה דקות שאני אסיים את מה שאני אמרת עכשיו, ביום חמישי, כי יהיו דברים מעניינים, ואני לא אגיד את זה עכשיו מה, אתם תראו את זה כבר ביום חמישי מה שנקרא, כאילו חלק של יום חמישי. מה עוד? אז אתמול בעצם נסעתי עם אבא שלי, שהוא עדיין מחופשת מחלה מאז הניתוח, לאסוף, אתם יודעים, מקבלים מהעבודה משלוח כזה, קערה כזו של 7 המינים וכל זה, אז נסענו לאסוף את זה, וכן, וממש בימים הקרובים עולה טיפ של ט"ו בשבט, כי אנחנו דקה לפני ט"ו בשבט, ואני גם מתכננת מלא דברים מגניבים לט"ו בשבט ולאביב, ולמרות שאני ממש חיכיתי לחורף, אבל כבר בא לי קצת פריחה ואביב, והקיץ של באר שבע, מה שמו? חם על הזמן, לא משנה. טוב, אני כבר רואה שאני מתחילה לחפור. אז אני מניחה שוב, אתם מוזמנים תמיד לכתוב מה תרצו, וכן, אני ממש משתדלת השבוע, אני מתחילה סוג של נוהל חדש. כל יום אני עולה דקה או 2, לומר כמה מילים על אותו יום. בגדול כל יום קורים דברים, וכאילו אני נמצאת איפשהו, כמו למשל, כאילו, אתם יודעים, בסופר פארם, אז מה, כאילו אני אצלם או לא אצלם. אגב, כל מה שקניתי היום זה בסופר פארם, כלומר, הרבה פעמים אני רואה תגובות על סרטונים שלי, בכלל שכאילו זה מוצרים שאתם יודעים מחול או ממותגים, אז לא כל מה שקניתי זה מסופר פארם, וזה מחירים שהם כאילו באמת לכל כיס. אגב, אני יודעת ורואה שמה שלא הזכרתי בסרטון זה קרם עיניים ממש טוב לאור צעיר, לנערות, נשים צעירות, כי היה חסר, והוא לא פה לידי, אז או שאני אוסיף פה תמונה, או שאני אראה לכם אותו בהזדמנות שאני אקנה.
שהוא ממש ממש טוב, כי הקרם פנים הזה, הוא היה פשוט שורף כשהוא היה מגיע לעיניים. אז אני שמה לפנים ויש לעיניים. בקיצור, אז אני באמת משתדלת לצלם כל יום לפחות כמה דקות. פשוט השגרה שלי, אתם יודעים, יחסית אין בה דברים וואו, וכאילו סופר עבודה כאילו קצת יותר, ואם זה פגישות או לקוחות אני לא מצלמת שם. אבל כן ביום חמישי דברים מעניינים בעזרת השם, ואני מאוד מאוד מניחה שאני אסיים את הוולוג שם. אבל אם יצא לי ביום שישי ללכת לדואר, כי הגיעו עוד כמה חבילות, אז אולי אני אוסיף פשוט פה גם כמה חבילות שקיבלתי. ואז אני אסיים את הוולוג ביום שישי. זהו לבינתיים. נתראה בהמשך הוולוג. היי לכולם, היום יום רביעי, 8 בפברואר. היום לא היה שום דבר מיוחד, המיוחד יהיה מחר. יצאתי לסופר וקיבלתי כמה חבילות, אז אני אראה לכם מה קיבלתי. קיבלתי מדבקות כאלה שהזמנתי. וקיבלתי 2 קשתות לשיער מאוד מגניבות. צבע אדום כזה, אדום יין בורדו, ורוד. אז ממש בקרוב כמובן תראו אותי עם הקשתות האלה. זהו להיום, נפגש מחר. היום יום שישי, 10 לפברואר. אני יודעת שהתאורה לא הכי טובה, פשוט אתם בלי חצבה. מקווה שתראו אותי. אז אני רוצה לסיים היום את הוולוג ולומר כמה מילים. בואו נתחיל מאתמול. אתמול היום מצוין. אתמול היה לי יום בתל אביב, מלא דברים מעניינים. לצערי לא צילמתי הרבה, גם כי אין לי מקל סלפי וגם כי הייתי בפגישות כל מיני דברים כאלה. מה שכן, צילמתי מלא נופים שכבר ראיתם, אבל ממש התלהבתי מזה וכאילו היה ממש כיף. וגם תכננתי גם לצלם קצת ברכבת, אבל היה מלא אנשים גם. את זה לא עשיתי, חוץ מקצת נופים. אז כן, היום יום שישי אני רוצה להראות לכם כמה דברים. קודם כל, הקרם עיניים שלא הראיתי פעם שעברה של ג'ייד. הנה הוא. זה הקרם שהיה לי הראשון, ועכשיו הבנתי שאין אותו, ויש משהו במקומו, כזה. גם של ג'ייד. זה כאילו לאור יותר צעיר. אני לא זוכרת אם הראיתי לכם פעם שעברה, וואי זה המקום הכי לא טוב, את השמפו יבש של נטורל פורמולה. זה אתם יודעים כזה לכל מקרה שיהיה. רוצה להראות לכם עוד משהו מגניב שהגיע אליי בדואר, שזה הקשת הזו. ועל הדרך, אתם יודעים מה? אני אראה לכם, אני אמדוד איתכם את 2 הקשתות הקודמות שהגיעו. את זאת שראיתי לכם ביום רביעי. שאני ממש אוהבת.
אגב, מי שככה עוקב אחרי יודע שהגילים שעליי זה מה שקניתי בים המלח כשהייתי. והציעו לי בסופר פארם משהו, אין לי מושג מה זה. חבילה כזו של ג'ל שיש בה, זה כזה. קיפור כזה נחמד, ובפנים יש 3 לקים של ג'ייד בצבע ורוד, בצבע ניוד, הייתי אומרת, זה ניוד, שזה מאוד נחמד, בא לי ניוד, ובצבע האהוב עליי מכל, שזה די טורקיז אפילו, ולא ירקרק, רגע, שזה ממש מגניב. בקיצור, כן, זה עתיק, קניתי אותו אגב, כאילו, זה ממש יפה. אתמול קניתי גם תיק כזה בתל אביב, במיכל נגרין, לא שהייתי שם בשופינג, פשוט, זה תיק שהזדמן לי, שממש יפה, ושוב פעם קניתי עט, זה עט לכל דבר שאני משתמשת בו הרבה, והעט הקודם שלי כבר נגמר, אז כן, ויש שם גם כאלה, אתם יודעים, לכל מיני כרטיסים, כזה, זה כאילו, נפתח ל2. זה סתם פתק שכאילו איתו מוכרים את זה. והם גם נותנים תיקים כאלה מגניבים, כאילו תיקים מבד. רגע, כן. ואני מתכננת כאילו לסחוב את זה, אתם יודעים איפה צריך. זה נסגר עם סקוץ'. לסופר או כל מיני דברים כאלה. עושה סוואץ' כזה שראיתי לכם הכל. כן, הראיתי לכם הכל. בזה אני אסיים את הוולוג, תודה שהייתם איתי, אני חושבת שזה הוולוג קצת ארוך, פשוט היו דברים מעניינים, אתם רואים גם את ההשתקפות שלי במראה, מי שתוהה, ובדרך כלל אני בהחלט לא מצלם ביום שישי, פשוט היום כן בסוף יצאנו לדואר לאסוף חבילות, אני לא אראה לכם את זה פה, אני רק אומר שזה בגדים, שמלות, מי שלא מזמינה מחול, אני רוצה לתת טיפ על הדרך, כשבקיץ תזמינו לחורף, בחורף לקיץ, כי מה קורה? עדיין לא הגיעו לה כל הבגדים שהזמנתי לי לחורף, ועד שהם הגיעו כבר גם לחורף, מה שכן, התחלתי להזמין עכשיו בגדים לקיץ. אז הם מתחילים להגיע, זאת אומרת, כשיהיה קיץ, זה כבר יהיה אצלי. אז כאילו צריך לעשות הפוך, מבחינת העונה שיש, להזמין את העונה ההפוכה. זה בגדול. ואני אעשה לכם הול בגדים, גם של חורף, גם של קיץ, אולי חלק אפילו תראו עליי לפני זה. שוב, שבוע הבא, יש גם שבוע ממש ממש גדול, ממש ממש מלא. רואים אותי יותר טוב. כל טוב, וזהו בגדול, אז אני אקח אתכם איתי גם שבוע הבא. אולי אם הוולוגים יהיו ארוכים אני אחלק אותם, או שאתם מעדיפים את זה מסודר לפי שבוע, תכתבו לי בתגובות. אם תרצו עוד טאג, עוד איזה משהו שאני אעשה, גם תכתבו לי בתגובות, וכל שאלה על מוצר, על כל מה שהראיתי וכל מיני דברים כאלה. גם מוזמנים לכתוב לי בתגובות. ואני מתכננת לעשות לכם, אני ככה אתן לכם ספוילר, אני מתכננת לעשות לכם הול קניות של כל מה שקניתי בחורף הזה. בעיקר בגדים, כי כל מיני מוצרי איפור וזה הראיתי על הדרך, שזה גם בגדי חורף, גם בגדי קיץ, בעיקר שמלות. אני מתכננת לעשות, יהיה בסוף החורף כמובן, מומלץ ומאכזבי חורף, שאני אנסה לעשות כל מה שעוד לא ניסיתי בחורף הזה. ואולי יהיו לי גם דעות אחרות למה שניסיתי בסתיו או משהו כזה. כן, אני מנסה לזכר מה רציתי לומר, כן, אז יהיו כמה סרטונים, מה שנקרא סיכום הול של חורף, מומלצים ומאכזבים, שזה יהיה בערך פחות או יותר עוד חודש מהיום, וזה הכל. אז כן, אני מקווה שנהניתי מהסרטון, אני יודעת שהחלק האחרון היה בזווית לא הכי נוחה, פשוט אם אני מחזיקה את הטלפון ביד, אתם רואים אותי על הפנים, אז הנחתי אתכם מה שנקרא משהו. ועכשיו אני באמת מרגישה כמה אני צריכה לקל סלפי שהוא בדרך כלל הוא טס לו מחול, כן הזמנתי, וזהו, אז מקווה שאהבתם, אל תשכחו לעשות לייק, אל תשכחו ללחוץ על הכפתור אדום אם אתם במקרות לא רשומים לערוץ, וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכונים על כל סרטון חדש שעולה, ואני אראה אתכם ממש בשבוע הבא בוולוג השבועי החדש. אני אוהבת אתכם המון, יש לכם שבת שלום וחג ט"ו בשבט שמח.